הצטרפה אלינו הילה אלפרט, שמלמדת אצלנו את תחום המטבח הישראלי. ביחד אנחנו הולכים להכין... ההיסטוריה שלו. ההיסטוריה של המטבח הישראלי. ויחד אנחנו הולכים להכין מתכון. מה נכין? לזניה עם עגבניות וחצילים, נכון? Yes. רק שתדע לך שהתיעוד הראשון לפסטה זה במאה הרביעית לספירה, מדובר במתכון שנקרא לניה, זה מופיע בספר של אפיסיוס, וזה פחות או יותר תירוש של לזניה. מתכון ממש מוסדר, מגיע במאה ה-14, עלי בצק מוצסים, מבושלים בתוך ציר מסוים, שכבות, גבינה ואבקות של תבלינים, הגווניה הזאת לא הגיעה לאירופה. זה נשמע, האמת היא, לא פחות טוב. לא, זה נשמע מדליק. ננסה פעם, מהתססה. יס, אז ממה נתחיל? נתחיל אולי מהרוטב. רוטב עגבניות. שמן זית. יש אגדה, היא כבר די הלכה וטבעה עם הזמן שאסור לטגן בשמן זית, שטויות במיץ עגבניות, כל אגן הים התיכון מטגן בשמן זית. אתה מתחיל עם משום שלמות? אפשר, שאת רוצה. אני אוהב שלמות, שלמות? אבל זה לשיקור. כמה? עושים לי הכל. אני אוהב הרבה, ספציפי. חושב שצריך שיהיה טעם לרוטב. אני בינתיים מכין את החצילים. הרבה אנשים, את יודעת, לא מקפידים לקלף את החצילים, ולפעמים הקליפה מרה, או מוריד את המהירות ברגע שאנחנו מורידים את הקליפה. איך זה באיטליה? אני, בטעם האישי שלי, מעדיפה את הקליפה, אבל הרבה פעמים, האמת, בשביל לא לקחת סיכונים בזה, אנשים מעדיפים לקלף. לקלף. כשאני עושה, נגיד, מלנזנה, שזה מאפה של חציל בשכבות, אז אני פשוט עושה זברה, מין פשרה כזאת. כן, גם אני לפעמים עושה כזאת פשרה. טוב, אז בשלב הזה, לפי דעתי, אני פשוט מכניסה את הפולפה. אילה, הרבה שואלים אותי, למה באמת חשוב ללמד את ההיסטוריה של המטבח הישראלי? למה... תראה, זה גם לא... זה יותר... קשה לדבר על מטבח כל כך צעיר במושגים של היסטוריה בו. אבל זה באמת מנסה להביא איזשהו, לסרטט איזושהי דרך שממנה צומחת הסצנה שצומחת היום. בסופו של דבר, אם אתה רוצה לעוף גבוה, אתה צריך שמישהו יחזיק את החוט של העפיפון. ולכן אנחנו באמת, אני חושבת שמה שקורה היום במטבח הישראלי, שיש לו עדנה גדולה בעולם וזה, עוד אפילו לפני שהוא הגדיר מה הוא באמת, הוא כאילו צומח למעלה ומצמיח שורשים באחת. ואני ההליכה על הציר הזה היא מעניינת אותי, ומסתבר שהיא מאוד מאוד מעניינת את החבר'ה שלך. נכון. עכשיו אני מסתכלת עליהם, אני אומר לך, בוא, רובם היו אלה שהמורה העיפה מהכיתה. אין להם כוח. גם אני. כן. ואנחנו יושבים ומתכנסים, וכאילו יש משהו בציר הזה שאין מה לעשות, הוא מעניין. זה באמת מאוד מאוד מעניין לראות איך הדברים של היום מתקשרים לפעם, ובאמת לראות את התהליך כולו. אולי נשים עוד קצת רוטב, מה אתה אומר? מאוד מעולה. אולי בשלב הזה אולי נתחיל להרכיב את הלזניה עד שהרוטב, מה מצבו? מתקדם יפה מאוד. מעולה. עכשיו, עוד דבר שאני רוצה לומר. בדרך כלל כשאני עושה רוטב, אני שמה בשני שלבים את עשבי התבלין. אחד שיתבשל עם החבר'ה, ואחד רק בסוף שיביא איזושהי רעננות. אפי, אתה יכול להביא לנו בבקשה תבנית, חצילים, קצת פרמזן? או, יס. כל טוב. פרפקט. איך אתה מתחיל? הברשה? שמן זית, כן. אני אוהב למרוח בנדיבות שמן זית, יש לי תמיד תחושה כשאנחנו מבשלים איטלקי שיש לגיטימציה. חדי האוזן שמעו פה נימה של ביקורת, יעני, שימי עוד שמן. חס וחלילה, לא, אבל תמיד נראה לי שאנחנו מבשלים איטלקי שיש כזה שוק של לגיטימציה, לשים קצת יותר. גם שנינו מרוקאים, והסבתא המרוקאית שהיא תמיד אמרה שצריך לשים הרבה שמן באוכל כי כל הטעם הוא בשמן. בהחלט. אוקיי, מה עכשיו? לשים קצת רוטב. אני בינתיים אקח את דפי הלזניה, דפים איכותיים, יציבים, שלא מתפרקים בבישול. העניין בפסטה, לזניה או אחרת, זה שככל שאתה מייבש את זה ייבוש איטי יותר,
ככה הזמן שלוקח לה להיפרק, להפוך לסמרטוט, הוא יותר איטי. אני ידעתי. ולכן זה אחד הקריטריונים לאיכות של פסטה, וזו פסטה איכותית. מדליק. בוא נראה פחות יותר את זה. למה? למה? נראה לי זה היה מושלם. תעשה את ככה. כן, קצת גבולי, אני צריך לחתוך את זה. גם אני. אוקיי. רגע. הופ. הנה, מה את אומרת? אוקיי. המורה, שברתי. לא, זה שטויות. תאמיני לי, אני בדברים האלה. באמת? אתה לא קפדן מאוד? לא. בטח לא בלזניה, ואין הקפדן מלמד, כמו שאומר. דווקא... אני OCD, אבל לא, אני לא קפדן, אני לא קפדן בכלל. אי אפשר להיות מורה קפדן. כי הסכולה הצרפתית היא פחות... יש לה פחות הערכה לפריסטייל על הצלחת. לא, נכון. א', זה נכון שהצרפתים מאוד מאוד מתודיים, וזו החוזקה שלהם בעיניי. ואני חושב שהם עשו לעצמם שם, בעיקר בגלל זה שהם הכניסו מתודה למטבח המקצועי. אבל כשאתה מלמד, אתה חייב להיות גמיש. אתה חייב, אם אתה קשוח מדי עם התלמידים... מאיר, כמה זה כואב לך בלב, כל פעם שאתה רואה את הרשימות ואתה מבין שהמטבח הצרפתי הוא כבר לא יחיד בפסגה. שהיום העולם מסתכל, ממש מסתכל בהרצה על מטבחים אסיאתיים, על המטבח המקסיקני, על המטבח הטורקי, זה כואב? לא, זה לא כואב. אני מאוד אוהב את המטבח הצרפתי, אני חושב שהוא חצילים? בסיסי, כן, יש שם כף אם את רוצה. את יכולה גם ביד, בהחלט. אגב, לא, אני חושב שהמטבח הצרפתי, החשיבות שלו היא במתודה שלו, בטכניקות. ברור שיש היום מטבחים אחרים, אנחנו נחשפים יותר ויותר למטבחים אחרים, עם טעמים אחרים וכבודם במקומם מונח, אבל אני לא חושב שזה פוגע, בא לי להגיד, בהגמוניה של המטבח הצרפתי, כי כל הטכניקה, הטרמינולוגיה, חלק גדול מהטכניקות ממטבחים אחרים נמצאות גם במטבח הצרפתי. נשים אולי קצת עלים, אני ראיתי שקודם את גזרת, בואי נשים עלים. אני בינתיים מכין קצת פסטה. רגע, גם את הבזיליקום, גם את האורגנו, גם את מה זה שם? על פי צד מצפונך, תעשי איך שנראה לך. צריך להיזהר עם עלים, כן? נכון, הם חזקים. בעיקר כל המשפחה הזאת של האורגנו. בכלל המינונים במטבח הם מאוד מאוד חשובים. צריך מאוד להיזהר עם כל התבלינים. צריך לזכור, ואם יש לנו צרור כזה של אורגנו, או של מרווה, או של רוזמרין, לא עלינו, ו... באמת לא עלינו. כששמים את הצרור כולו זה קצת אגרסיבי. בלזניה, בדיוק כמו שאתם מכינים סנדוויץ', זה לעבוד על הקצוות. הנה, כרגע, אם לא נפזר אותם באופן שווה, לא חטאנו לעניין, כי כל ביס צריך שיהיה בו מהכל, אוקיי? גם בסנדוויץ' שאתם מכינים, תחשבו מקצה לקצה. הביס הראשון פותח את החשק, והביס האחרון יחזיר את הלקוח. זה נכון, לא, זה באמת נכון. מה אתה רוצה לסגור? אנחנו נסגור אולי עם עוד פסטה ורוטב, ואז מעל זה את הבשמל. אוקיי, אפי, אתה יכול בבקשה לעזור לי? בואו ניקח את הבשמל. ונראה לי שאפשר להכניס את זה לתנור. כמה זמן? איזה חום? לזניה כזאת היא יחסית קטנה. אפשר לאפות אותה ב-200 מעלות, בערך 35 דקות. סופטי 5 מינות. אפי, אתה יכול בבקשה להכניס את זה לתנור במצב טורבו? יש לכם מתכון שאפשר להכין בבית כמו במסעדה? שילחו לנו ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? קוסקוס זה לא סתם אוכל. קוסקוס זה משפחה חמה. קוסקוס מזון. מוט בלנדר בראון סדרה 9 עם להב עולה ויורד לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. מוסיפים פודי למתכון שלכם. איזה יופי. נכון, פשוט,
פשוט ממאנשים. יש לזה איזשהו חן לכאלה מנות שהן מוגשות בכלי כזה מרכזי. תהילה, תודה שבאת. היה לי כיף גדול לבשל איתך. גם לי איתך. Thank you. ואני חושב שהגיע הזמן אולי לטעום את מה שהכנו. יאללה.